דוקטור דגן, בבקשה. זהו, תופס לי פה ספייס. הנה, הסתדרתי. שלום לכולם, תודה למארגנים. מצטרף להעלאת הזיכרון של דוקטור ציפי קויפמן כתלמיד במחלקה. כשהייתי ילד, הייתי בורח למשפחה שלי כמעט כל יום בצהריים, לשדות שהיו צמודים לשכונה שלנו, של הכפר הסמוך. והם מסתכל בטבע ומעביר את הזמן שעות, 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 עד הערב. והם מחפשים אחריי, אז לא היה סלולרים. כן, אני מהדור הזה. ובעצם לא ידעתי מה אני חווה. עד שפגשתי בפילוסוף היהודי אברהם יהושע השל, שנולד ב-1907 עד 1972, הוא בעיקר היה ידוע כפעיל חברתי במאבקים המרכזיים בארצות הברית בשנות ה-60 וה-70, מאבק השחורים לשחרור, המאבק האנטי-מלחמתי נגד מלחמת וייטנאם, העלאת יהדות רוסיה בשנות ה-70, וגם השיח הבין-דתי, הוא נפגש עם האפיפיור פעמיים בעניין זה, אבל אני מתרכז בפועלו ההגותי. אני רק אציין ששורשיו באים ממשפחה מיוחסת, חסידית מיוחסת, ששורשיה מגיעים עד לבשט מצד אחד ולרבי מקוצ'ק מהצד השני, ומנגד היניקה התרבותית שלו הנוספת היא באוניברסיטת ברלין בתחילת שנות ה-30, שהוא נחשף למדע הפסיכולוגיה בין היתר, גם הלך להצגות, ונהנה מכל מה שיש לתרבות המערבית להציע. ושני רגליו נטועות כאן וכאן. הוא ניסח מה שנקרא תיאולוגיית המעמקים. אם זה מצלצל למישהו משהו, אז הוא מוזמן להתפרץ. אוקיי, אז אני שיערתי וביססתי את זה על כמה מובאות מספריו, שמדובר בעצם שהוא רפרנס לפסיכולוגיית המעמקים של יונג. הוא אף נפגש עם יונג ושמע הרצאה חיה שלו בשהותו בברלין. השל פיתח תיאולוגיה פסיכולוגיסטית, מטה-פסיכולוגיה, אתה אהבת את המטה, אז פה היא לא מטה לחלוטין, היא רק מעל. הוא פיתח כמה מושגי יסוד, שמות תואר, לאותה חוויה שאני חוויתי כילד, ויכלתי לראשונה לתת לה שמות. מה שאני חוויתי נקרא אצלו פליאה, ויש עוד שורה של שמות תואר, שבעצם הם גם ששת הקטגוריות שבהן המקרא מסתכל על העולם. וזהו כמובן הפליאה, התדמה הרדיקלית, זה תרגומים מאוד יפים שבחרתי בעברית, כי יש כמה אפשרויות. הנשגב מלשוננו, זה שאנחנו לא יכולים לבטא, אבל בהחלט יש לו קיום. היראה מן המסתורים, והכבוד לנוכחות האל. הנשגב מלשוננו הוא כאילו עוד מימד של המציאות, שנפרד מהידע שלנו עליה, וזה מודגש. הפליאה, היראה והמסתורים לא נותנות לנו ידע על אלוהים, אבל הן מכינות אצלנו איזושהי הכנה לפתיחות, לדיון טרום מושגי, לא ורבלי, ולאימון יומיומי בחישת אלוהים. ביחס להיבט האמוני של הזמן, בדומה לעיבורו של ההווה במטעני העבר אצל ברגסון, שמיד נגיע אליו, והוא נוגע להרצאה שלך הקודמית, תזכיר לי את שמך דוקטורנט נועם. היה מאוד מעניין, הקשבתי בקשב רב. ומיד נגיע ונתייחס לנושא ההרצאה שלך. הוא, כמו גם בתמונת התודעה היונגיאנית, יש כאן חוויות אנושיות קדומות, ששוקעות אל מרחב עמוק ומסתורי ושוות וצפות במציאות החיים המודרניים.
והנה הגענו לברגסון. אנרי לואי ברגסון. נולד ב-1859, נפטר ב-1941, כשהוא בפיג'מה ברחובות פריז, והוא מת מקור כשהוא מחכה בתור להירשם כיהודי. אבל במהלך חייו הוא לא הזדהה כיהודי, להפך, אפילו חשב להתנצר. הוא מייצג את הספירטואליזם, האידיאליזם הצרפתי, שהוא הריאקציה לפילוסופיה האנליטית הגרמנית הקשוחה שלך. ורציתי גם להוסיף לדבריך שיש פה, הריאקציה הזאת זה גם איזשהו רצון של הפילוסופיה האנליטית להתקבל, להילחם על מקומה לאחר שאיבדה את בחורתך או את בחורתה עם עליית המדע. אז זה בוודאי אתה יודע. אנרי לואי ברגסון כתב את הדוקטורט שלו, מאמר על הנתונים המיידיים של התודעה. Essai sur la donnée immédiate de la conscience. ובאנגלית Time and Free Will. הספר הזה הפך אותו למפורסם סלבריטי פילוסופי מספר אחת בעולם בתחילת המאה. ורק ב-1928 הוא קיבל פרס נובל. אחרי שנים שהוא כבר נדחק מן הבמה, וודאי ביניכם לא רבים שמעו את שמו ולא בכדי, גם בגלל האימות שהיה לו עם הר אלברט איינשטיין, שגרם בעצם והוביל, הגורם המרכזי שהוביל לשקיעתו של ברגסון. הרעיון המרכזי בפילוסופיה של ברגסון הוא הדורה. זה המשך, נכון. זה איזשהו זמן שהוא בלתי מתחלק, איכות או קיום אונתולוגי שבתוכו השינויים עוקבים זה אחר זה במעין התגלגלות איכותית בלי קווי גבול ברורים. יש פה גם מודעות אינטואיטיבית לתנועה הדינמית של העבר אל העתיד דרך ההווה המתחדש תמיד. האם זה מצלצל לקהל חובבי מחשבת ישראל, הבריאה שמתחדשת תמיד בכל רגע מחדש וכו'? זאת אומרת, לברגסון, חוקריו של ברגסון לא מצביעים על השפעות יהודיות על כתיבתו. המסקנות שהוא הגיע להן, הם הגיעו באופן עצמאי. דרך הביולוגיה, אגב. הזיכרון, שימו לב למשפט הבא, הזיכרון משרת כמעין מנטרל היעדרויות, בדיוק כפי שהתנועה מנטרלת מרחקים. הוא כתב את הפילוסופיה שלו בעקבות הפרדוקס של החץ של זנו האליאתי מהמאה החמישית לפני הספירה. אם החץ שלוח לנקודה B מ-A, האם הוא היה פה? ואם הוא היה פה, הוא עצר שם? כי אם הוא לא עצר שם, אנחנו לא יכולים להגיד שהוא היה שם. ואם הוא עצר שם, האם הוא עצר בכל הנקודות, אז הוא בעצם לא זז? הפרדוקס הזה התגלגל גם כן אלפי שנים בפילוסופיה, ניסיונות מכאן ומכאן, וברצון ניסה ליישב אותו, ולכן פיתח את תורת המשך. במעין אינסטינקט מעופל, אנחנו מודעים במעומעם לרצפים שבטבע, שהם מהירים יותר מהרצפים שאנחנו חווים בעולם הפנימי. המציאות המשחית היא אף פעם לא שלמה. אף פעם לא שלמה, וגם סף התפיסה שלנו, המינימלי, לא מאפשר לתפוס דבר משהו שלם. הקליטה שלנו מלקטת מסביב לנו, ובוחרת בשדה התדירויות, רק את התדירויות שמתאימות למפרט של התפיסה האישית שלנו. על זה דיברו כבר לפניו. אחד מהעיוותים של התפיסה זה מרחוב הזמן. עכשיו נעצור ובכל זאת נשאל ונעורר אתכם קצת בבוקר צהריים אלה לפני ארוחת הצהריים, שוודאי מדמיינים עליה כרגע. מהו זמן? זה בסדר, לא שאלתי מי הוא אלוהים.
אוקיי, זו בדיוק התופעה. כשאנחנו באים לחשוב ולדבר על זמן, מיד חומק לו למרכז התודעה שלנו, כמו שברגסון אמר, החלל הממזר. אנחנו תמיד ממרחבים את הזמן. אין לנו capacity, אין לנו יכולת לדבר על זמן במונחים שונים ממרחב. גם לברגסון שש קטגוריות למשך, תנועה, מרחוב הזמן, ריבוי איכותי, הבדלים בדרגה ובסוג ובכמות, רצף הזמנים עבר ועתיד בסדר משתנה, וזיכרון. לצד המשך ברגסון זיהה עוד דבר ייחודי בטבע, הוא היה ביולוג במקורו, לפני שהיה פילוסוף, וזה הזינוק החיוני. זה התרגום שאני הכי אהבתי לעברית, משני טעמים, אחד שיש בו איזושהי ויטליות שמתאימה לברגסון, ודבר שני יש שם איזה משהו הישרדותי. זינוק חיוני, אלון ויטל. הוא בעצם, הזינוק החיוני הוא האמביציה שנמצאת מתחת בתשתית המציאות של המשך. זה מעין, אני קראתי לזה, דלק החיים של המשך. אי אפשר לבודד כל רגע באופן רדוקציוניסטי וללמוד ממנו על יתר הרגעים. אין זהות. וזה גם יופיע אצל השל שתכף נחזור אליו. המכניזם אצלנו בתפיסה שקשוב למשך הזה, הוא פועל הכי טוב מתי? בחלום. אז כל המנגנונים נרדמים. ולדימיר ג'נקילביץ', תלמידו של ברגסון, אחד מגדולי פרשניו ופילוסוף בעצמו, אמר, אולי אנחנו צריכים להבין את האל החי של תהילים, ישעיהו ושמות, כאלוהים שהוא נביאה תמידית ומתחדשת. האם זהו לא האל הברגסוניסטי של דחף הבריאה מתמשכת, כפי שאמרנו קודם לכן, הפליאה של כל דקה, וזוהי גם הפליאה השליאנית. בספרו האחרון הוא אף מכנה את הזינוק החיוני דחף מיסטי, והוא היה החזיק את עצמו כרציונליסט. עיקר ההתנגדות של ברגסון לתורת היחסות של איינשטיין מופנה בעיקר לתיאוריה המאוחרת יותר, זו הכללית. ב-1922 התקיים ויכוח פומבי בין איינשטיין וברגסון בפריז. לפני כן אני רק רוצה לציין ש-20 שנה לאחר מכן גם השל כותב תגובה ביקורתית לתיאוריית תורת היחסות של איינשטיין בעיתון גרמני בארצות הברית לקראת ביקורו של איינשטיין באמריקה. ברגסון בפגישה בפריז של הסוסייטה פילוסופה פרנסז אומר להר איינשטיין, אנחנו יותר איינשטיינים ממך מסיע איינשטיין. והוא בעצם רצה להלין על הבלעדיות שאיינשטיין טוען לתיאוריה הפיזיקלית על יתר כל תחומי הידע, ואומר, גם לפילוסופיה יש מה להגיד על הזמן. איינשטיין לא יצא חייב ומיד הגיב, הזמן של הפילוסופים לא קיים. ומאוחר יותר הוא הסכים שהזמן הפסיכולוגי הוא אכן היחידי ששונה מהזמן הפיזיקלי. שנים לאחר הוויכוח עם איינשטיין, כפי שתיארתי שהוא היה בדקליין, ברצונה בדקליין, תחייתו הגיעה מכיוון לא צפוי, ממכניקת הקוונטים. רוב תאורטיקנים של מכניקת הקוונטים החלוצים תורכים לתת לו גם קרדיט על כך. בעיקר, כפי שאני רואה זאת, התנועה הרטרוגרדית של האמת של ברגסון, שזה מעין שיפוט והחלה לאחור, מוצאת ביטוי בסיבתיות לאחור הקוונטית. האקטיבציה הריאלית לאפשרויות וירטואליות במפגש של הזינוק החיוני עם החומר מתגלגלת בעצם לסופר פוזיציה של הקוונטים וכו' וכו'. אז מהו הזמן הסגולי הקוונטי של השל?
ההיבטים של הזמן הזה, כפי שציינתי קודם, זה הסט של מרחוב הזמן, נדבר על כך לא מעט, רצף הזמנים עבר, הווה, עתיד, וכל אלה מתאימים את הדת היהודית, במיוחד בעניין השבת כמקדש בזמן, באיכות פיזיקלית קוונטית, אבל גם בהתגלות מהלך אלוהים בהיסטוריה, בזמן המקראי, בזמן התפילה, מצוות, חגי ישראל, בריאה, מקדש ונבואה. השל שואל, האם זמן הוא רק היחסים הקיימים בין המאורעות החלים בו? האם אין משמעות לשעה הנוכחית מלבד זיקתה לעבר? הוא שואל וקובע, זמן הוא הגבול החשוב ביותר של האדם, שבו שוכנת חירותו האמיתית וגם אחדותה של האנושות. נזכור שהשל היה הומניסט גדול. הוא הבחין בדבר מדהים לדעתי, הזמן הוא יסוד מהותי לכל חוויה, אך הוא גם טרנסדנטי לכל חוויה. הוא בבעלות אלוהים ולכל היותר של האנושות כולה. הוא אמר, דחף הרכושנות, שימו לב, מעומעם על ידי האירוניה של הזמן. במקום אחר הוא כותב, הדברים של שמחוץ לתפיסה של האדם, הם כאילו נמצאים מחוץ למלונה, מחוץ, אני חוזר, מחוץ למלונה של האדם. ואני אסיים, היה טעימה נחמדה, רציתי להרחיב על השבת, היא מאוד חשובה, היא כמו רוח בזמן, היא ההזדמנות להתחבר לאלוהים בצורה הרבה יותר איכותית. ואני אומר כך, לסיום, האדם מכיר את ההתגוללות של הפאתוס, הפאתוס אלוהי של אשל, לאורך אינטרוולים של זמן בחייו. הסכמות האינטואיטיביות שלו משתכללות כדי לקלוט את הכבוד, את כבוד האל. כאשר אנו חשים, ציטוט של אשל, באינטואיציה את הזמן, אנו שומעים את תהליך הבריאה, שומעים את תהליך הבריאה, זה איזשהו רפרנס לנעשה ונשמע כנראה. ואני מרחיב ואומר, אנחנו רואים את התפרים, את הפיגומים של ההוויה, וזה מדהים. המשמעות הקוונטית הזאת הייתה תמונה במקרא, באוצרות היהדות, מאז ומעולם, ואשל רק חשף אותה. כחלק ממפעלו להנגיש את דת הזמן המסורתית לאדם המערבי במאה ה-21. תודה רבה. תודה רבה לדוקטור עידו דגן, הרצאה מאוד מרתקת.